היי, מה נשמע? לאחרונה התחלתי ללכת עם שעון חכם של גרמין, עם ה-Vivo Active 4 וה-Vivo Smart 4, וממש התמכרתי לזה. מכמה סיבות. 1, בגלל שאני עושה הרבה ספורט. 2, בגלל שאני אוהב לחקור וללמוד דברים על הגוף שלי. ו3, בגלל שזה עוזר לי לתכנן קדימה את האימונים שלי ואת התוכנית אימונים שלי. עכשיו קניתי את הגרמין אינסטינקט 2 סולר. בואו נפתח אותו ונראה למה קניתי דווקא את השעון הזה מכל המגוון הרחב שלגרמין יש להציע. השעון הזה מיוצר עבור הרפתקנים שאוהבים להיות הרבה זמן בשטח. אם יצא לכם לראות חלק מהסרטונים שלנו, אז אתם יכולים לדעת שזה בדיוק מתאר אותי. אם אתם רוצים לראות סרטון שאני מפרט את כל המפרט הטכני של השעון הזה, תרשמו לי למטה בתגובות ואני אעשה אחד כזה. השעון הזה עשוי מפולימר מוקשח, מה שגורם לו להיות חסין בפני מכות. יש לו גם עדשה סולרית וסוללה חזקה, מה שהופך אותו לאחד השעונים היחידים בשוק שיכולים להחזיק מעמד ללא טעינה בכלל. כמובן שזה קורה רק בתנאים מסוימים של 50,000 לקס במשך 3 שעות ביום. בתכלס, זו אחת הפונקציות העיקריות שלשמן קניתי את השעון. אם יש משהו שאני שונא זה להטעין דברים. יש לשעון מצבי סוללה שונים שאפשר להחליף בזמן פעילות. הוא תומך ב3 סוגי לוויינים, בגלונס, GPS וגלילאו. יש לו אופציה לנווט מנקודה לנקודה, ניווט חוזר כדי שנחזור מהדרך שבה באנו, ועוד. השעון עמיד עד לחץ המקביל ל100 מטר מתחת למים. כמובן שהשעון מודד דופק במנוחה, צעדים, קומות ואת כל הדברים האלה שבדרך כלל יש בשעונים של גרמין. הוא גם נותן המלצה לזמני התאוששות ואחוז החמצן בדם. יש לשעון את הפעילויות הרגילות שיש לגרמין בשעונים, ריצה, אופניים, הליכה. יש לו גם פעילויות המתאימות יותר לשטח, כמו בולדרינג, טיפוס קירות, טיפוס, הייקינג ועוד כל מיני פעילויות כאלה. אז אלו הסיבות שבגללן קניתי את השעון. הוא עלה לי 1,349 ב-KSP באילת, זה המחיר הכי טוב שיכולתי למצוא. אף אחד לא משלם לי כדי לעשות את הסרטון הזה. אם תרצו לראות עוד סרטונים שקשורים לציוד, תרשמו לי בתגובות, תעשו לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ כדי לראות עוד סרטונים, ונתראה בסרטון הבא. אוקיי, ביי! Bye.